טבלה מעניינת שאקטואלית גם. יש לנו פגישה הכי טובה של ימות מובארק, פה ממש מסתרה מלמעלה למטה, ימות מובארק, ימות מובארק, זה בעצם מופיע פעמיים בתורה, וכאן זה הפגישה הכי טובה של ימות מובארק עם בתשע"ב, השנה הזאת כמובן, ומינימלי בכל התורה. כלומר, זו הפגישה הכי טובה של ימות מובארק בתשע"ב, השנה הזאת. והמעניין שגם מופיע נאמר ימות שבץ, מעניין שמופיע פה גם ממש שעות אחרות, נשיא מצרים, אתם רואים, נשיא מצרים, עוד פעם פה מופיע נשיא. הטבלה מעניינת וגם משמעותית, היות וזה, כפי שאמרנו, רק פעמיים בתורה מופיע ימות מובארק, הם גם פגישה הכי טובה של השנה בתשע"ב, זה ביחד, נמצאים בתשע"ב, ועוד פעם נשיא למטה, וכפי שאמרנו, המעניין שנשיא מצרים מופיע וגם שבץ, הכל אלו פגישות טובות ובמינימלי, ללא ספק שזה מאוד משמעותי ומאוד מעניין לגבי המצב שאנחנו נמצאים בו היום.